מה קורה חברים יקרים? כאן זיגזג זונג מהאולפן החם של זיגי ואנחנו בעוד סרטון מיינקראפט. עכשיו אני רוצה לדעת מכם אם אתם באמת אוהבים את התוכן של המיינקראפט, אם אתם רוצים שאני אמשיך תגיבו לי פה בתגובות, אם אתם רוצים שאני אמשיך תעשו 10,000 לייקים ככה, אוקוס פוקוס 10,000 לייקים, אוקיי? עכשיו אני התרחקתי טיפה מהבתים שלי לקראת הסרטון של היום כי אי אפשר לזוז שם. אני שיחקתי אופליין, לא שיחקתי בסרטון, לא בלייב, לא בשום דבר. מה שקרה שם, זוועה, זוועה. כולם התרבו עוד. יצרתי שם גם גינה. עשיתי להם שם מקום רחב. הרחבתי להם כל פעם מחדש. אבל זה הגיע למצב שאני צריך להרוג את כולם. אני הולך להרוג היום את כל החיות, אני הולך להרוס שם הכל, מצידי לעשות גם בית חדש, אי אפשר לזוז שם, הכל תקוע, אני אראה לכם. אוקיי, אוקיי. תהיו מוכנים. כאן עוד, בסדר, אפשר עוד ללכת, זה, לטייל, אבל שם, פשוט לא. אתם זוכרים מה היה פעם קודמת? הנה. אנחנו כבר מתחילים להתקע. אני לא יודע אם תראו את זה בסרטון, את התקיעות, אבל סתכלו מה יצרתי פה ומה עשיתי פה. הסבר קצר. אלו התרנגולות שלי. אוקיי? אלו התרנגולות. אוקיי. אלו הפרות. רק שנייה, אני אדגים לכם מלמעלה. הנה, גם הבנתי איך לעלות מעל גדר. אלו הפרות שלי. רק רגע. ואלו הכבשים שלי. יופי של... של העדר עשיתי לי כאן. עדר תרנגולים, עדר פרות ועדר של כבשים. מה שאני עשיתי זה יצרתי פה את הגינה היפה שלי, אוקיי? שמקבלים ממנה חיטה וזירי חיטה. את הזירי חיטה אכלתי את התרנגולים, מה שקרה שם, ואת החיטה הייתי צריך לפרות ולכבשים כדי להרבות אותם, שהם יתרבו, שהם יזדווגו ויביאו לי עוד פרות קטנות ועוד כבשים חמודים קטנים. אי אפשר לשחק ככה בתכלס. אני אישית לא באמת מבין במיינקראפט. אז הלכתי ושאלתי את האפק. אפק, זה בסדר? אז הוא אמר לי, לא, תהרוג את כולם. תבנה את זה מאחורי ההר שם. שלא ייתקע לך. שאתה תוכל לעשות מה שאתה רוצה. לא אמורות להיות לך כל כך הרבה חיות. אז אני החלטתי פשוט שאני הורג את כולם. אני מקווה שלא יהיה להגים. כי אתם רואים? נגיד, אם אני נותן מכה אחת, או! זה אמור להיות ככה. בדיוק ככה. עכשיו זה ייתן אחד אחד. או! או! זה ייתן אחד אחד, אבל לפעמים זה ייתן על כולם. ייקח לי נראה לי שעה וחצי להרוג את הכל פה. אז אולי נעשה לכם איזה הילוך מהיר ככה. משהו שיטיס לכם את הזמן. או שעוד רגע כל הלאגים יעברו. ואני אוכל לקחת את הכל. בוא נגיד שאוכל במיינקראפט לא יהיה חסר לי. אתם רואים, מרוב הלאגים זה פשוט לא עושה את זה. חשבתי ליצור חרב דיימונד, אבל הבנתי שגם החרב הזאת הורגת כאילו כל דבר במכה. את תרנגולים לפחות. לא יודע מה לגבי פרות וכבשים. אבל אני לא אבזבז את הדיימונד שלי, אין לי יותר מדי, יש לי רק 18. הבנתי גם שאפשר לעשות כישופים, אפשר לעשות כל מיני דברים. אני יודע עכשיו גם איך להכין את הספר הזה. או, יאללה, קדימה. הבנתי שאני צריך לקחת איזה נייר, ספר. כמה דברים כאלה ולשלב אותם, ועשיתי גם טיול, הבאתי את העמדת רכיחה הזאת מאיזה וילג' ככה קוראים לזה פה, וילג'. נו, הלוואי שזה יעשה לי את המקפה החזקה. הלוואי. בוא נראה מה יש לי עוד פה. הבאתי גם מלא ערימות חציר כדי להאכיל את החיות, אבל אני כבר לא צריך להאכיל אותם, אני צריך להרוג אותן. אני הרוצח זיג, זה לא יפה. מה אני מלמד פה, גם כמה ביצים יש פה, אתם לא מבינים. משהו עזוי, אני צריך להשאיר לי איזה אולי בגג ברמה הכי מוגזמת 50 תרנגולים וזהו. כל השאר אולי פה 10 וזהו. אבל למה זה לא הורג אותם? בוא נראה, אולי אם אני יורד לכאן זה יותר מהר. מה זה יותר לאט אשכרה. אני צריך לקחת גם את כל העופות שאני הורג. אני לא יודע אם זה נעלם אחרי כמה זמן, אבל בוא נערוק עוד טיפה. אולי נעבור לפרות כי התרנגולים מי מלא. ייקח לי איזה שעה וחצי, אני גם לא רוצה לשים פה לבא, כי אני רוצה את האוכל שלהם. לא גידלתי אותם סתם. מה? נגמרה לי החרב השכרה. ועוד לא התחלנו. סתם על קטע, אני רוצה לשים את זה כאן ולראות כמה אני לוקח. וואו! הרגתי יותר מ-64 כבר?
אני מרגיש שהכל פה, באמת הכל יותר חלק. רגע, בוא נשים את זה כאן. נשים את זה בחשובים. אוכל זה חשוב. לא יודע, ברקת זה גם אולי דבר חשוב, עמדת רכיחה זה גם חשוב, אוכל, בשר, אני כבר לא צריך, יש לי פה עוף מבושל, משהו, משהו. יאללה, קדימה, למות, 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 למות. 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 אה, עכשיו הבנתי, צריך לטין את זה. בוא נו, זה דווקא עובד לי. לזוז מקום, לטין טיפה, להרוג את כולן. איזה יופי. רגע, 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 להרוג את כולם, במכה. בוא נגם, זה מביא מלא אקספי? אה, לא, זה מביא קצת, אבל יש פה כל כך הרבה שזה יביא לי הרבה. קדימה, להרוג את כולם. אה, למה זה עושה לי את זה? כן. יש פה יותר מדי ביצים, אני צריך את העופות, לא את הביצים. למה זה עושה לי ככה? אחד, נימנה, אני רוצה כולם. אופה, אופה! מי השולט? מי פה השולט? מה, אבל למה זה? או, וואו. מי השולט? רגע, נקרא להם שוב. קדימה, בואו לפה, אפ-אפ, להתפקד. צוות הרנגולים שלי, אם מלא. זה כל כך הרבה עיניים, אני מרגיש בחה גדול. לא, אתן לא הולכות. אתן לא הולכות. מרמה 40. הבנתי שלהיכנס לגיהנום או משהו, אני צריך להיות רמה 30. יש לי פה גם אופסידיאן, הכנתי לי מלא. וואו! בוא נקרא להן שוב. קדימה תרנגולות, להתייצב. לא, ועכשיו. עכשיו! עכשיו! איך הן חוזרות אליי גם? אני בלי זירי חיטה בכלל. לקח לי יום שלם של מיינקראפט. יום שלם של מיינקראפט לקח לי להרוג את כולכן. אני רוצה להודיע על... קשה לי להגיד את זה. קשה לי להגיד את זה. סוף תקופת התרנגולים של זיגי. לישון. בוא נאכל תרנגול. רגע, לפני שינה רציתי לאכול תרנגול, הלו! ארוחת ערב, מה? מרק עוף. אתם יודעים מה? אני אעשה לי כאן. איפה זה? תיבת ביצים. אם יום אחד אני ארצה להחזיר את כל התרנגולים, אז אני אנסה את מזלי עם הביצים. איפה זה? נשים את האוכל פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. אני לא מאמין. היה פה יותר מ-600. אימאלה. היה פה איזה 1,000. היה פאקינג 1,000 תרנגולים, אני בהלם. אני חולה נפש. תורכן. תקשיבו, אני לא יודע איך נתתי לזה לקרות בכלל, אבל זה לא יפה מצידי. פה, חבר'ה, פה, בין הגדרות האלו, היו מיליארד אלפים של כבשים. כמעט 3 סטאקים. אני בהלם. זה לא הומני, זה לא אנושי. מה אני עושה? להכניס לכאן. ניחוש כמה פרות. חבר'ה, אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? אני אגיד לכם ככה. תרשמו פה בתגובות כמה פרות אתם חושבים שיש כאן. אוקיי? כמה פרות אתם חושבים שיש כאן. אני לא אראה. קדימה. סתם. אני אומר, יש פה 200. יש פה 200 פרות. מצטער, 250. לא, 300, יש פה 300 פרות. אני אומר 300. אז פרות יקרות שלי. נראה לי שזאת גם התקופה שלכן הגיעה. זיגי הרוצח הגיע. אני חושב שמספיק. ודי. פעם באה אני אכין לכם חווה הרבה יותר גדולה. אני אשים לכם הרבה יותר מרחב. אל תדאגו, זה לא יהיה כאן. אבל אני מצטער, חייב להרוג אתכם. חייב. ביי ביי. מה? בוא לפה! אף אחד לא בורחת. נראה לי זה יהיה קצת בעייתי, הם ינסו לברוח לי. בוא נעשה את זה כמה שיותר יעיל. מה, נתקע שרת? לא, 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 לא.
בואי מותק. לא בורחים לי היום. מה את עושה? מה את עושה? מה את עושה? לא לברוח, לא לקפוץ ככה. הנה, זה כי יש יותר מדי. יש יותר מדי, אז הם עפות החוצה. שתבינו שגם ככה, גם ככה, זה מוגזם. זה לא אמור להיות ככה, אמור להיות להם הרבה יותר מרווח. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? שתיכן חמודות, אני לא יכול להרוג אתכן. לא יכול להרוג, לא יכול, יאללה, נשאיר אתכן. איזה חווה, אימאלה, איזה חווה מהז'ורנל. אני אמרתי 300. אני חושב שהיו פה הרבה יותר מ-300. והשארתי את שתי החמודות האלה. מגיע להן. חבר'ה, אני נכנס לטבע ואני רוצה לראות כמה יש כאן. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני לא מאמין. אין פה 300. זה לא יאומן. אנחנו כמעט 300. כמעט 300. לא מחשב את זה. 64 עבוד 64 זה שווה 128 כפול 2, כי יש לנו פה פאקינג 2 אלה. זה אומר 240, 8, 8, 256 זה יוצא. 256 ועוד 43, חבר'ה, ועוד 43. 299. 299. זאת אומרת שאני צריך להרוג אחת. אני צריך להרוג אותך, כן, תעשי כן עם הראש. תקבלי את זה. לא מקבלת. לא מקבלת, אז אותך נערוג. יש לנו עכשיו 300 פרות. אופסידיאן. נראה לי שככה אומרים את זה, אני לא בטוח. לוקח איזה שעה וחצי לחצוב את זה, אבל הנה. מתכונים חדשים הושגו. אז אפשר לבנות עם זה גם דברים. חוץ משאר לגיהנום אפשר לבנות עם זה דברים. אני לא יודע מה לעשות עם החווה שלי עכשיו. אני לא יודע אם הבית שלי הולך להיות פה בכלל. תסתכלו, כבר הכל מוכן בתכלס. אני יכול לחצוב את זה, אבל כרגע אין לי צורך. טוב, את הקנה סוכר אני יכול לחצוב, כי אני יודע שאני צריך אותם לניירות. לא סתם שמתי את זה פה. טוב, אז כן חברים יקרים, זה היה הסרטון שלנו להיום, רצח עם של תרנגולים, פרות וכבשים. אני מודה לכם על הצפייה, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, וכמובן חבר'ה תרשמו לי פה בתגובות. מה אתם רוצים שיהיה פעם הבאה? אני חשבתי על להיכנס לגיהנום, או לעשות שיקויים על כל הפיקקסים וכל הדברים האלה, שאני אבדוק איך עושים כמובן, אל תדאגו. יש לי פה 12 אופסידן כמובן להיכנס לתוך הגיהנום, אני גם לא יודע איך להפעיל את זה, אבל אני אבדוק. אל דאגה. חבר'ה, המטרה היא 10,000 לייקים. אוהב אתכם, שתהיה לכם צפייה מהנה. למרות שכבר צפיתם, אז שיהיה לכם יום מקסים.